את המשפטים האלה. ושמרתם ועשיתם אותם. ושמר אדוני אלוהיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. ואז תראו כמה ברכות התורה מבטיחה. ואהבך וברכך וירבך וברך בריתך ופרי אדמתך. כל הברכות, תראו. עד כי תאמר בלבבך. הרבה ברכות. כל זה על מה? והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה. תראו, יש הרבה פירושים על הרבה רמזים על המילים הראשונות, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם. איך זוכים לכל הברכות האלו? איך מגיעים לכל הברכות האלו? אומר האור החיים הקדוש, והיה, זה לשון שמחה. והיה עקב תשמעון. רש"י אומר, עקב את המצוות הקלות שאדם דש בעקביו תשמעון. אם את המצוות הקלות שאדם דש בעקביו, אם את זה תשמעו, אז אתה תזכה לכל הברכות. למה? מה המיוחד בכל המצוות הקלות שאדם דש בעקביו? זה פשוט, זה ידוע. אם יבוא מישהו ויגיד לך, תשמע, איפה הנעליים שלי? יגיד לו, תחפש אותם באיפה ששמת אותם, שם תמצא אותם. יבוא, תגיד לאח שלך, תביא לי את הנעליים שלי. אבל אני משרת שלך? לך תביא אותם. תמזוג לי כוס תה. מה עוד? מה, אני עבד שלך? לך תמזוג לעצמך. אבל אם הרב עובדיה יבקש ממך, תגיד לי, אתה יכול להביא לי כוס תה? אז הרב, חבית אני אעשה. הרב, מה עוד? קילו רוגע לך? איזה טעם? תה נענע, לואיזה, לימונית? מה עוד, הרב? למה? הבקשה היא אותה בקשה. המעשה הוא אותו מעשה. רק השאלה היא, כשאתה מסתכל מי המבקש, איך אתה מתייחס אליו? גם את הדברים הקטנים שאדם עושה אותם, את הדברים שאדם דש בעקביו, אבל אם אתה עושה אותם בשמחה, זאת אומרת שאתה מסתכל מי המצווה. אתה מסתכל מי זה שציווה אותך, מי המלך שציווה אותך. אם את זה אתה עושה בשמחה, אז אתה מראה שאתה מחובר לקדוש ברוך הוא. אז, ושמר השם אלוהיך לך את הברית ואת החסד, כמה עם הפנים לפנים כן לב האדם, וכביכול גם לקדוש ברוך הוא. אם אדם אוהב באמת את הקדוש ברוך הוא, אז גם את הדברים הקטנים, נטילת ידיים הוא יקפיד, הוא יעשה, את הברכות הוא יעשה, דברים הקטנים שאדם דש בעקביו, אבל הוא יסתכל מי המצווה. אל תסתכל תמיד מה הערך של המצווה, כי אנחנו לא יודעים מה המצווה קלה, מה המצווה חמורה, אבל מה שנראה לאדם מצווה קלה, תסתכל מי זה שציווה אותך, תסתכל לגודל המצווה, ואת זה תעשה. אם האדם באמת מסתכל על זה, זה כאן תמונה הברכה. זה והיה עקב תשמעון, את המצוות הקטנות האלו שאדם יעשה אותם, אבל אותם יעשה בשמחה, אותם יעשה גם, אומר הבן של הבן איש חי, רבי יעקב חיים, עקב זה אותיות קבע, שיהיה קבוע. יש אדם שהוא יום כן, שנתיים לא, אבל והיה עקב תשמעון, שיהיה קבע. אם האדם הוא בקבע, גם בשמחה וגם בקבע, אז ושמר השם אלוהיך לך את הברית ואת החסד. זה הייחודיות של קביעות. בשביל זה כשאדם מגיע אחרי אריכות ימים ושנים, אז שואלים אותו, קבעת עיתים לתורה? קבעת, לא משנה כמה, שעתיים, שלוש, חצי שעה, אבל תהיה עקבי. קבעת עיתים, תהיה מסודר. אם קבעת, אז אשריך. זה הקביעות. יש גם בעק, מה זה בעק? כמה אתה מביא אותי? מה זה עק? עק נשון צרה. שאדם צריך להיות בשמחה בצרה. כשאדם לומד תורה אחרי שבשעה צרה ובייסורים, אז גם טוב. מה זה גם טוב? אף חוכמתי עמדה לי. תורה שלמדתי באף אישה עמדה לי. יפה מאוד. מצוות זה מלשון צוותא. להיות בצוות. כשבן אדם עושה מצווה, אז הוא נהיה בצוותא. בצוות עם הקדוש ברוך הוא. אז יש לו חיבור לקדוש ברוך הוא. זה מלשון צוות, זה אחיזה, זה תפיסה. אז הוא נתפס לקדוש ברוך הוא. זה המצוות, זה התפיסה שיש לנו. זה ידוע שכל אדם שהוא עושה מצווה, כל אדם שהוא עושה מצווה, כל מצווה, אז יש חיבור בין הנשמה לבין הקדוש ברוך הוא. כביכול, מתווסף לו עוד אור בנשמה. רק ככל שהוא יעשה את המצווה בשמחה יתרה, וככל שהוא יעשה את זה בכוונת הלב יותר, אז הוא ירגיש את זה יותר. וזה דברים שאפשר להרגיש אותם. עם הכנה ועם כוונה ושימת לב,
בן אדם יכול לשים לב, אם הוא עקבי הוא ישים לב, פתאום אתה תרגיש צוותא, אתה תרגיש מחובר. וכשבן אדם מרגיש מחובר לקדוש ברוך הוא, אז מאליו הקשקושים והשטויות נופלים בדרך. אתם יודעים שיש בבני ברק ראש ישיבת פונוביץ', רב גרשון אידלשטיין, תלמיד חכם גדול, חכם גדול. יש אצלנו רב בישיבה שהוא תלמיד שלו. הוא כבר שיהיה בריא מופלג לאורך ימים ושנים, כבר בסביבות הגיל 90, אבל יהודי ירא שמיים. פעם אחת הוא הגיע לקופת חולים, וכל האנשים שם שנמצאים בקופת חולים ראו הרב מגיע לקופת חולים, ניגשו אליו, הרב ייתן לי ברכה, הרב זה, הרב זה. ישבה שם בקופת חולים פקידה רחוקה מתורה ומצוות, זה לא, אבל היא ראתה רב מבוגר נכנס, וכולם נכנסים ככה, אז היא ניגשה אליו ואמרה לו, הרב, היא מספרת לו שהיא גרושה, והגרוש שלה כל הזמן משגע לה את השכל, כל הזמן תקתק לה בדלת, רודף. היא אומרת לרב, הרב לא יודע, תן לי ברכה, תן לי העצה, מה אני עושה בשביל להתפטר מהנודני כזה? אז אמר לה, תקפידי על נטילת ידיים כל בוקר, תתלי ידיים כל בוקר, עשי נטילת ידיים. ו טוב, היא שמעה את זה, עשתה מה שעשתה. הרב הלך, אחרי שבועיים תלמיד שלו מהישיבה היה צריך ללכת לקופת חולים, הוא נכנס לקופת חולים, הוא ראה את הפקידה שם, אז הוא ניגש אליה, אז הוא שאל אותה, תגידי לי, את עשית מה שהרב אמר לך לפני שבועיים? אמרה לו, כן, ומיום שעשיתי את זה, זהו, הבן אדם הלך, לא ראיתי אותו יותר. אז הוא חזר לרב, אומר לרב, תגיד לי הרב, מה המופת הזה? מה הולך פה? כן, מה זה קשור אחד לשני? לא יודע. אז הרב אמר לו ככה, הרב אמר לו, תראה, הבן אדם הזה שם, שהוא היה בא אליה, זה בשביל טומאה, והיא רחוקה מתורה ומצוות, אין לה שום לחלוחית של תורה, אין לה משהו שיחבר אותה לקדוש ברוך הוא, היא צריכה איזה משהו שיוריד לה משהו מהטומאה. ברגע שהיא תעשה איזה חיבור לקדוש ברוך הוא, איזה משהו היא תתקרב אליו, היא התקרבה במשהו לקדוש ברוך הוא, אז הטומאה מתרחקת ממנה, אז הטומאה התרחקה ממנה לבד. זה לא פלאים ולא מופתים, זה פשוט, הטומאה מתחברת עם טומאה, הטומאה לא מתחברת לקדושה. ברגע שהיא התחברה, זה היה משהו שיקרב אותה לקדוש ברוך הוא, אז הטומאה התרחקה ממנה. זה צוותא, זה המצוות שאדם עושה, המצוות מחברות אותו לקדוש ברוך הוא. אדם לא יודע לפעמים איך, באיזה דרך בכלל המצוות מחברות אותו. היה בין מלחמת העולם הראשונה למלחמת העולם השנייה, היה בגרמניה יהודי שהמיר את דתו, הוא וכל המשפחה שלו, לא זוכר את השם שלו, והוא נהיה משהו בכיר בממשלה בגרמניה, אחד מהשרים בגרמניה, המיר את דתו. יום כיפור, אצל האשכנזים עושים תפילת תזכור, יש להם טקס מיוחד, תפילת תזכור, וביום כיפור, אז הבן אדם הזה, זה היהודי המשומד, שהמיר את דתו, הגיע עם הרכב שרד לבית הכנסת, ואז בבית הכנסת היה רב שחיבר ספר שרידי אש, הוא היה אחר כך רב בשוויץ, הרב הזה. היה ראש, הבית הכנסת הכי גדול בברלין, הוא היה רב הבית הכנסת. תלמיד חכם גדול, לפני 100 שנה בערך. והוא היה שם הרב, וכל האנשים רואים ככה מהחלונות את הבן אדם הזה, השר הזה, ביום כיפור מגיע עם הרכב שלו, הם הבינו למה הוא בא, אבל הם אומרים לרב, שילך לכל הרוחות, הוא לא מתבייש, יום כיפור. מה הוא בא לעשות, נחת רוח להורים שלו? זה מוריד אותם יותר לגיהינום. כאילו, יבוא, רק יבוא לפה, אנחנו נעשה בו שפטים. הרב אמר להם, שום מילה אתם לא מדברים איתו, תעזבו אותו לנפשו. זו ההבנה שלו, תעזבו אותו. הוא נכנס,
השר הזה, היהודי המשומד הזה, נכנס, נשאר שם בתפילת יזכור, הזכיר את ההורים שלו, סיימו, יצא נסע עם המכונית שלו, והלך. עברו שנים. הרב הזה ברח לשוויץ במלחמת העולם השנייה. היה רב אחד ב... הרב ויינגוט אולי. היה צריך להיות בקריית ספר, במודיעין עילית. והוא עומד ומספר את הסיפור הזה. שאי אפשר לדעת, בן אדם, אז הרב הזה, שאלו אחר כך האנשים, היהודים שאלו את הרב המחבר ספר שרידי אש, שאלו אותו, הרב, חדל ביזיין וקצף, היהודי הזה מגיע ביום כיפור עם רכב, אנחנו, כן, חובת מחאה, מה זה? אז הוא אמר להם, כל יהודי יש לו חיבור לקדוש ברוך הוא, הוא מחובר במשהו לקדוש ברוך הוא. היהודי הזה אין לו שום חיבור לקדוש ברוך הוא. יש לו איזה חוט ככה דק דק שהוא מחובר איתו. וזה התפילה תזכור הזאת. גם את זה אתם רוצים לקטוע לו? עזבו אותו. מה לעשות? זה החיבור שלו, אבל תנו לו. אחרי שנים, אז היה רב בקריית ספר, לפני כמה שנים, שעמד וסיפר את זה. אז הוא דיבר על זה, המצוות, בן אדם מחובר לקדוש ברוך הוא. ואי אפשר לדעת, יש אנשים שהם רחוקים, זה החיבור שלהם. ואז הוא סיפר להם את הסיפור הזה, שהיה יהודי אחד שבא לתפילת יזכור, וקם שם מישהו, אברך, ואומר לרב, הרב, אני נכד של אותו יהודי. אמר לו, מה? אני רוצה שתספר איך מה קרה. ואז הוא אמר, כשהגיעה מלחמת העולם השנייה, אז הגרמנים השתלטו שם על הזה, וכל מי שהוא קשור ליהדות, גם אם הוא אמיר את דתו, הם הרגו אותו, הם לא עשו חשבון. הוא אמר שאבא שלו, היו לו בן ובת. הבן התחתן עם גויה, אז כל הבנים גויים. הבת התחתנה עם גוי, אבל היא יהודיה, אז הבנים יהודים. כשהנאצים הגיעו, אז הם לקחו גם אותם. להשמדה. אמא שלו אמרה לו תברח, והיא אמרה לו תראה, תזכור, תמיד את התפילה תזכור ביום הכיפורים, יש ליהודים תפילה תזכור. מה יהיה איתי אם אני אנצל מהמלחמה או לא, אני לא יודעת. אבל תבטיח לי שאת התפילה תזכור ביום הכיפורים, אתה לא מוותר עליה. הוא ניצל מהמלחמה, ואחרי המלחמה הוא היה רחוק, לא יודע בכלל מה זה דת. אבל הוא אחר, אמא שלו, זה, לקח את זה בתור צבא. בירר מתי יום כיפור, מתי עושים תפילת תזכור, והוא בא. הוא הגיע לתפילת תזכור, והוא כל כך נהנה מהמנגינות, אז הוא נשאר שם עד הסוף. כשהוא סיים, אז הגבאי אמר לו, נו, איך היה? אומר לו, שמע, אני נהניתי מאוד מהמנגינות וזה, אז הגבאי אמר לו, אתה יודע שהיום יום כיפור אין הרבה מנגינות. כל שבת יש מנגינות יותר יפות. תבוא כל שבת. הוא בא כל שבת, ואומר, וככה הוא התקרב וחזר בתשובה, הנין של אותו יהודי, אברך, שומר תורה ומצוות. ואז הוא אמר, תראו כמה צדק אותו רב שאמר, אל תנתקו לו את החוט האחרון שהוא קשור איתו לקדוש ברוך הוא. הוא קשור עם משהו. המצוות אדם בצוותא עם הקדוש ברוך הוא. אתה קשור במשהו. אל תנתק, תשמור את זה. תשמור את הקשר. מרגיש את הקשר והשכד. הבן שלו כבר היה שומר תורה ומצוות, רגיל לכל דבר. אבל זה... אם זה הוויה עקב תשמעו, זה המצוות שהאדם דש בעקביו. דווקא הדברים הקטנים האלו, הדברים הפשוטים יכולים לרומם את האדם, יכולים להביא אותו למעלה למעלה. ונסיים, כתוב, את השם אלוהיך תירא. הגמרא מספרת, שמעון העמסוני היה דורש כל עתים שבתורה. כל מקום שכתוב עת, הוא היה דורש. מה זה בא לרבות? מה זה בא לרבות? עד שהגיע לעת השם אלוקיך תירא, פרש. כתוב עת השם אלוקיך תירא בפרשת השבוע. צריך לפחד מהקדוש ברוך הוא. אז כשכתוב עת, זה בא לרבות. מה, לרבות עוד מישהו? יש עוד מישהו שצריך לפחד ממנו? כמו הקדוש ברוך הוא? אמר, אז הוא לא רצה לדרוש.
בא רבי עקיבא ודרש את השם אלוהיך תירא לרבות תלמידי חכמים. גם מתלמיד חכם, גם ממנו תפחן. עכשיו אני נזכר, השבוע קראתי שרב חיים קניבסקי סיפר שהיו שני תלמידים כשהוא היה צעיר, זה סיפור שלפני 80 שנה בערך, אם הוא היום בערך בן 90, אז זה סיפור ככה לפני 90 שנה, 80 שנה, שהיו שני בחורים שלמדו מהרש"א, למדו מהרש"א על הגמרא, ולא מצא חן בעיניהם הפירוש של המהרש"א, היה להם השגות, אז הם אמרו, הפירוש הזה מתאים לילדים קטנים, ולא פחות ולא יותר, הייתה שם עגלה שסוחבים איתם ילדים, אז הם שמו את הספר בעגלה והתחילו לנדנד את זה, כאילו זה ילד קטן שחיבר את הפירוש הזה. ומה עלה בגורלם? אחד מהם השתבש, השתגע, ואחד מהם מת במיטה חטופה. את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. לרבות, גם מתלמיד חכם צריך לירא. נשיכתן נשיכת שועל, ועקיצתן עקיצת עקרב או שרף. צריך להיזהר, לרבות תלמידי חכמים. למה רבי עקיבא דרש? בא רבי עקיבא ודרש. מה, שמעון העמסוני היה חכם כזה גדול. למד את כל התורה כולה. ידע לרבות, כל מקום שכתוב את הוא ידע לרבות. מה, בדיוק פה הוא נתקע. ורק רבי עקיבא ידע לחדש את זה לרבות על בידי החכמים. ראיתי פירוש מתוק שנה שעברה. הוא אמר, גם שמעון העמסוני ידע להגיד את לרבות על בידי החכמים. רק מה? שמעון העמסוני לא רצה לרבות גם את התלמידי החכמים. למה? כי גם בגלל שהוא עצמו תלמיד חכם, גם בגלל הוא אמר, אם אני ארבה, יגידו לי, זה לא חוכמה, אתה נולדת כזה, אז אתה תלמיד חכם. בוא נראה אותך אם היית כמוני. אז הוא לא דרש כלום, שתק. רבי עקיבא אבל היה עד גיל 40 עם הארץ, לא למד תורה. ואחרי זה, רבי עקיבא ישב ולמד, וגדל ונהיה תלמיד חכם. רבי עקיבא אמר, אם אני הצלחתי, אין שום סיבה שאתה לא תצליח. אתה תצליח, שב ותלמד ותצליח. לכן בא רבי עקיבא ודרש את לרבות תלמידי חכמים. תראו אבל מה האדם יכול לזכות. כולנו מכירים את הסיפור עם רבי פריידה, שהיה דורש, יושב ולומד וחוזר לאותו תלמיד 400 פעם. אם היום יהיה כזה דבר, ויבוא תלמיד לאיזה מלמד, והוא יצטרך לחזור לו 400 פעם, הוא ישלח אותו, לך, לא יודע מה, תקנה דיסק, תשמע אותו 400 פעם, אני אחזור לך 400 פעם, 4 פעמים בקושי. אבל תראו, רבי פריידה לא התייאש, והתלמיד לא התייאש. לא יודע אם התלמיד הזה בסופו של דבר גדל להיות תלמיד חכם גדול או לא, אני לא יודע. אבל מה שכן כתוב, שהוא זכה, רבי פריידה והוא, וכל הדור שלו זכו לחיי העולם הבא. אנחנו אומרים, בנקדישך ונעריצך כנועם שיח, סוד צרפי קודש. נקדישך ונעריצך כנועם שיח, סוד צרפי קודש. אנחנו אומרים את מה שהמלאכים אומרים. זה נקדישך ונעריצך. בכתר ייתנו לך, אנחנו כבר אומרים, כתר ייתנו לך, יחד כולם, עם המוני מעלה, אנחנו כבר איתם, יחד. איך נהיים צמודים? אנחנו המלאכים, בנקדישך ונעריצך, אמרת, נקדישך ונעריצך, כנועם שיח, סוד צרפי קודש. אנחנו אומרים את מה שהם אומרים. בכתר ייתנו לך, פתאום עלינו דרגה. אנחנו לא כמו המלאכים, אנחנו איתם. הם ואנחנו קדושה לך משלשים, איך זה? היה אומר רבי שמחה עם זוננפלד, אתה יודע מה מפריד בין שחרית לבין מוסף? קריאת התורה. קראת בתורה, התרוממת, אתה עכשיו יכול להיות שווה למלאך. בסדר, תגיד קדושה, תגיד. אתה כבר לא נקדישה כנועם שיח. אתה איתם תגיד ביחד. זה התורה מרוממת את האדם. רק שווה תלמד ואז יזכה לכל הברכות האמורות בתורה.